במועצה יש 35 יישובים, 29 מהם זה יישובים יהודיים, קיבוצים, מושבים ויישובים קהילתיים, 6 יישובים בדואים. המועצה מונה היום כ-30,000 תושבים, ש-30% מהם הם תושבים בדואים והיתר תושבים יהודיים. בתוכנו, משגב, אני היום כמעט לא מבדילים בין היישוב הבדואי ליהודי, כולם עושים את אותו דבר. כולם משולבים, כל הפעילויות שלנו. אני לא מכיר פה כפרים ריקים. אני מכיר את הגליל מצוין, אני לא מכיר כפרים ריקים. בגליל למעט בירם ויקרית שם בגבול הצפון. אבל פה באזור אני לא מכיר כפרים ריקים. הסיפור של כרם וברית הוא מאוד בולט, אבל במועצה, במועצת משגב, יש לדוגמה את הסיפור של מיער. מיער כן. שליד יעד. לכל אחד יש את האסון האישי שהוא נושא איתו. וכל אחד שנמצא שם באמת זה... אם זה קרה לו, או אם זה זיכרון שעבר אליו, אז זה בהחלט אישי. אבל מצד שני, מיער לא קיימת יותר. ורוב תושבי מיער עזבו מיוזמתם וגרים בשעב או בקאבול או בכפרים אחרים. מיער לא קיימת יותר. וכמו כל אחד מאיתנו, אתה יכול להמשיך ולהגיד, זה הנרטיב שלי, ועם זה אני אמשיך לחיות, ואני אעשה את הכל כדי לחזור לשם. ואני מבין מי שעושה את זה. אני חושב שזה לא מציאותי. ואם מישהו ימשיך בנרטיב הזה, אז זה לא מתיישב עם הנרטיב של מדינת ישראל. אבל כאילו חזרה שלהם למיער היא לא נגיד איזשהו שינוי דמוגרפי או... כלומר, למה בעצם לא לאפשר להם... מיער לא קיימת יותר. אין שטח שנקרא מיער. הם יכולים לראות, זה זכותם, אנחנו לא... ניכנס לכל אחד מה הוא חושב וזכותו, וזה מה שהוא מרגיש, אז הוא מרגיש ככה. אני אומר לך שבשטח עצמה אין מקום שנקרא מיער, אין לו שטחים. כל מה שאולי היה פה כשברחו ב-48, לא קיים יותר. המציאות השתנתה. וחלק ממה שאנחנו עושים זה להסתכל על המציאות בעיניים ולראות איך חיים איתה קדימה. ולא חוזרים אחורה 70 שנה ומנסים לעשות אנדו למה שהיה לפני 70 שנה. אי אפשר. אני הייתי, אם היה תלוי בי, הייתי חוזר למלחמת העולם השנייה ועושה אנדו לכל השואה הישראלית, היהודית, סליחה. כן? אם הייתי יכול לעשות אנדו, שם הייתי מתחיל.